קהלת פרק ו פסוק ד. כי בהבל בא ובחושך ילך ובחושך שמו יחוסה. בשבוע שעבר דיברנו על אדם שלא יודע ליהנות מהחיים ולא יודע לשמוח בחלקו. זה היה הנושא. לפי הפרשנות של אחד מגדולי וחשובי הפוסקים, רבי יוסף תתעצק, שהוא היה בן דורו של מרן הבית יוסף, הוא היה אחד מהמועמדים לכתיבת שולחן ערוך. החכם הזה כתב פירוש גם על קהלת. לפי הפרשנות, הפירוש שלו נקרא פורת יוסף. לפי הפרשנות של רבי יוסף, הפסוק הזה, כי באבל בא ובחושך ילך ובחושך שמו יחוסה, בא בעצם לתת לאדם עצה. עצה למה? עצה איך להגיע. שלמה המלך רוצה לתת לנו עצה. הוא דיבר בשבוע שעבר, הוא אמר את זה בבת אחת, אבל אנחנו בשבוע שעבר, הוא דיבר על מצב שהאדם נמצא בחוסר מנוחת הנפש, בחוסר שמחת נפש, בחוסר שמחת חיים. וכאן הוא נותן לו התבוננות. כל הפסוק הזה, לפי פירושו של רבי יוסף, זה התבוננות אחת עמוקה להבין דבר שכשנבין אותו, תהיה לנו שמחת חיים. אז הנקודה שכתוב פה בפסוק, לפי הפירוש שלו, זה שהאדם צריך לזכור מאין הוא בא. כי באבל בא, זה כמו המשנה במסכת אבות, מאין באת? ובחושך ילך, זה לאן אתה הולך? ובחושך שמו יחוסה, זה כבר האמצע, כמו שאומרים. בעצם, הפסוק הוא לא שלילי, הוא לא בא לדבר איתנו על מצב לא טוב, הוא בא לדבר על מצב מאוד חיובי, מאוד טוב. תתבונן בבקשה, איך התחלת את החיים שלך? ואיך התקדמת מאז שהתחלת את החיים? באיזה עוצמה עלית לעומת מה שהיה לך בהתחלת החיים? זה בעצם הפירוש היסודי של רבי יוסף, ואנחנו נתחיל לצעוד לפי הפירוש שלו בתוכנית של 10 צעדים. נראה איך אנחנו מנסים להבין את ההתבוננות של מאין באנו, כאילו ההתחלה שלנו הייתה פחות טובה לעומת המצב העכשווי, ואיך זה גורם לנו להיות יותר בשמחה. דבר ראשון, כשאנשים שומעים, נקודה ראשונה, כשאנשים שומעים מאין באת, וההמשך הוא מטיפה סרוחה, ולאן אתה הולך, וההמשך הוא למקום אפר, רימה ותולעה, אז האנשים שומעים את המשפט הזה, אומרים, זה כנראה מישהו מיואש כתב את זה. זה משהו כזה פסימי כזה, מאין באת, מכלום, לאן אתה הולך, לכלום. ומישהו עצוב כזה כותב, הוא עצוב, הוא רוצה לעשות אותנו עצובים. ככה זה כאילו נשמע בחיצוניות. אבל, כמו שאמרתי, כאשר מסתכלים על הדברים ברובד החיצוני, רואים משהו אחד. ואילו כאשר לומדים את הרובד הפנימי, איך שתורת החסידות מאירה את הדברים, רואים משהו אחר. מה אומרת תורת החסידות? היא אומרת שיש מושג שנקרא קומה זקופה. יש קומה זקופה גשמית, ויש קומה זקופה רוחנית, שאיפות. אני שואף אל הלמעלה, אני שואף להצליח, אני מאמין שאני יכול להצליח. אז אומרת תורת החסידות, מתי האדם מגיע למצב כזה שהוא חש שקומתו זקופה? כשהוא יודע מאין הוא בא. מה הקשר? למה אני מרגיש שאני יכול לעלות למעלה כאשר, מדוע לי יש שאיפות כאשר אני יודע מאין באתי? אז התשובה היא מאוד מאוד פשוטה. היסוד של כולנו, כל אדם, היה לו יסוד התחלתי שאפשר לקרוא לו קשה. יסוד התחלתי מעייף. יסוד התחלתי שהוא לא כל כך מרנין. כאשר האדם מתבונן על ההתחלה שלו, על תחילת החיים שלו ועל ההתקדמות שלו,
אז הוא יכול להגיע לאיזושהי אינדיקציה, לאיזושהי עמת מידה, לאיזשהו מבחן, שהוא יכול להודות לעצמו, אני כן התקדמתי לאן שהוא, אני כן נסעתי לאן שהוא. נכון, יש בחיים עליות, יש בחיים ירידות, ועם כל זה, המצב שלי היום הוא לא רע, בעבר היה לי יותר גרוע. אני אומר שאם אנחנו לוקחים את המושג הפשוט הזה, מעין באת, מטיפה סרוחה אפילו, היסוד של האדם, היסוד הגשמי שלו, זה ממשהו, חוץ מכבודכם, כן? זה ממשהו שמסריח. היום, כשאנחנו עומדים במחיצתו של אדם, שהיה הרבה בשמש ומזיע וזה, אז לא נעים לנו, ואנחנו מתרחקים. זה מסריח. הטיפה הסרוחה שממנה כל אדם נוצר, הייתה הרבה הרבה יותר סרוחה והרבה יותר דוחה. שם זה היה ההתחלה שלנו, זה היה היסוד שלנו. ולאן הגענו היום? הגענו היום למצב גשמי הרבה הרבה יותר מטופח. אנשים חכמים, נבונים, נקיים, שומרים על היגיינה, לפעמים גם שמים בושם. זאת אומרת, אתה נמצא באיזשהו מקום אחר, אז אתה מתבונן לרגע על הנקודה הזאת. מאין באתי? קודם כל במובן הכי פשוט. במובן הכי פשוט, כשהאדם מתבונן על השורש שלו, והוא רואה לאן הוא הגיע, ואני רוצה להגיד לכם שגם האדם שהכי סובל, שחושב שהוא סובל, כשהוא יתבונן מאיפה הוא בא ואיפה הוא אוחז היום, במובן של הטיפה סרוחה, אז זה לא הפירוש שהוא יגיד, אני אפס מופס. לא, תראה כמה התקדמתי, תראה כמה עליתי, תראה לאן הגעתי. מי מסתכל עליי כטיפה סרוחה? מי רואה אותי היום? המצב שלי הוא שונה לחלוטין. זה בעצם נותן לו איזשהו דרבון של הרמת ראש, בלשון של החסידות. הרמת ראש, זקיפות קומה. ובלשונו של הרבי האמצעי, שזהו הטעם שהאדם הולך בקומה זקופה, מצד שיש בו הכרה למה שלמעלה ממנו, כמו שכתוב מאין באת. אם האדם יודע מאין הוא בא, שהוא היה כלום, והוא הפך להיות מציאות מכובדת, אז זה גורם לו לא הרכנת ראש, אלא זקיפות קומה. תראה לאן הגעתי במצב כזה, טבעי, אז לאן אני יכול עוד להגיע? לאן אני יכול עוד לטפס? יש לאן לשאוף? אני רק הייתי בעלייה, לא הייתי בירידה. אז יש כאן נקודה מאוד מאוד משמעותית, ראשונית, שקודם כל אני לא מדבר על משהו מעייף. אני לא מדבר על משהו שמלאה, ואני לא מדבר על משהו שבסך הכל אומר לי, אתה כלום. זה לא איזשהו חיבור שכתב איזשהו מיועס שלא הלך לו בחיים. אין, באת ולאן אתה הולך? ותעזוב אותנו מהחיים. מדובר פה על אמרה שאמורה לתת לי איזושהי הזנקה קדימה. שזהו הטעם שאדם הולך בקומה זקופה. לעומת הבעלי חיים, האדם הולך בקומה זקופה. מצד שיש בו הכרה, לאדם יש הכרה, למה שלמעלה ממנו, כמו שכתוב, מאין באת. כיוון שהשורש שלי הוא מאין באתי, הוא שורש יחסית נמוך, מטיפה סרוחה, זה המשך של התנה במשנה. אז כיוון שכך, ואני רואה לאן הגעתי, אז אני מבין שהכיוון, ההליכה שלי, זה נסיקה כלפי מעלה. אז לכן הוא הולך בקומה זקופה. זה ההתבוננות הזאת, שאני רואה מאיפה באתי ואיפה אני אוחז עכשיו, עוזרת לי ללכת בקומה זקופה. תשמע, אחרי הכל, אני במצב של עלייה, לא במצב של ירידה. נקודה מאוד מאוד נחוצה ומאוד מאוד חשובה להתבוננות של האדם. וזו הנקודה הראשונה. נקודה של מאין באת בקומה זקופה. זהו. הנקודה השנייה, ההתבוננות על העבר עושה אותנו חכמים. יש אמרה שהעולם אומר, אל תראה לחמור חצי עבודה. פעם חשבתי שזה רק אמרה שאומרים ברחוב. מצאתי שהחסידות אומרת את האמרה הזאת בצורה די דומה, כמעט באותם המילים החסידות מתבטאת, שכאשר אתה רוצה להראות, אל תראה לאדם לא חכם חצי עבודה, כך היא לא אומרת חמור, היא אומרת לאדם לא חכם. מה הסיבה? אתה רואה דבר שהוא חצוי, אתה רואה דבר שהוא לא שלם,
אם האדם הוא חכם, עשיתם פעם מבחן פסיכומטרי? נותנים לך איזה שהם ריבועים, איזה שהם משבצות, ואתה צריך לראות מתוך המשבצות מה יהיה המבנה הבא. לראות איזשהו מבנה מתכונתי, שמהמתכונתי הזה אתה יודע להשלים משהו. זה נקרא, אני נותן לכם עכשיו הגדרה לחכם על פי התורה. חכם על פי התורה זה הפירוש הוא שנותנים לו א', ומה-א' הוא מבין ב'. זה הגדרת חכם. אתם שואלים מה זה אדם חכם? לפעמים אנחנו פוגשים אנשים שאיזה גאון הוא. ומה בסך הכל? הוא יודע לזכור את מה שאמרו בשיעור. הוא יודע לזכור את מה שהוא קרא בספר. זה חמור נושא ספרים. זה לא חכם. חכם זה שאמרתי לו א', ומא' הוא מבין ב'. אמרתי לו ב', ומב' הוא מבין ג'. הוא מבין מה שלא נאמר מתוך מה שנאמר. יש לו יכולת תרגום, הוספה על מה שנאמר. זה ההגדרה של חכם. להבין דבר מתוך דבר. זה ההגדרה. עכשיו, כדי לעשות בן אדם שהוא חכם, איך עושים את זה? אני רוצה לתת לכם אימון. איזה אימון אני יכול לעשות לכם שאתם תהפכו להיות יותר חכמים ממה שאתם עכשיו? תעלו בדרגה של החוכמה שכבר יש לכם. מהו האימון? אומר לנו התנא במסכת אבות, שעל ידי שאתה האדם מתבונן מאין באת, כשאתה מסתכל מאין באת, אני התחלתי מכלום, עליתי לארץ, לא היה לי כלום, ככה אנשים מדברים תמיד בסיפורים, ותראה לאן הגעתי. כשאתה מסתכל על אדם שהיה בהתחלה משהו אחד, ואתה רואה לאן הוא הגיע, ואתה מתבונן גם איך הוא עשה את זה. מה היו השאיפות שלו, מה היו המחשבות שלו, איך היו ההתקדמויות שלו, מה זה עושה לך בראש? זה מפתח לך את הראש. כשאתה פעם הבאה תסתכל על מישהו אחר, ותקלוט שיש בו את הניצנים שראית אצל האדם ההוא, תוכל להגיד, גם האדם הזה יוכל להגיע לכך וכך וכך וכך. הקדוש ברוך הוא ברא אותנו כדי שנתקן את העולם. הוא ברא את האדם כדי שהוא יעלה, שהוא יתעלה. הבעיה היא שהאדם תמיד מקבל בתחילה, הוא מקבל רק חצי מפה. שולחים אותך לשדה, לעבודה של ניווט, עם חצי מפה, לא עם מפה שלמה. והחוכמה היא שאתה תצליח לזהות מה המפה, איפה החצי השני של המפה שאני לא מזהה. אז אם אתה אדם חכם, אתה יודע להקיש מתוך מה שלא ראית, מתוך מה שראית על מה שלא ראית. אבל איך נעשים חכמים? איך? על ידי שהאדם מתבונן מאין הוא בא, על ידי שהאדם חוזר ומביט ומעמיק על נקודות מסוימות שהיו לו בחיים. הנה, בעבר היה לי ככה, ואחר כך זה השתנה ככה. אז מה זה אומר? זה אומר שדברים יכולים להשתנות בצורה כזאת, יכולים להשתנות בצורה אחרת, ואז מגיע לו תרגיל חדש, והוא מקיש מהתרגילים הקודמים על התרגיל החדש שעומד לנגד עיניו. זה נקרא לעשות בן אדם חכם. מאין באת, התבוננות של מאין באת, היא בעצם עושה אותנו יותר חריפים, יותר חכמים, יותר אנשים שמסוגלים לתרגם את המפה שעומדת לפנינו על מאורעות ומקרים ומעשים לא נמסרה לנו עדיין מפה. אני אומר שברגע שאנחנו רוצים לדעת למשל איך לענות תשובות לאנשים, בכל מיני תחומים. אז את יושבת עם אדם שכל הזמן עונה תשובות לאנשים. שומעת סגנון, ואת שומעת טכניקות, ואת שומעת גם דרך איך להתחמק, כל מיני צורות. ואז מושיבים אותך, תעני עכשיו עד השאלות, מתוך מה שאת שמעת עד היום, את למדת שיטה איך בעצמך לענות. אז אני רוצה להגיד, איך אתה יכול לחזות את העתיד כמו שצריך, את העתיד שלך, העתיד של אנשים אחרים, אם אתה לומד להתבונן כל הזמן מאין באת, ואיפה אני אוחז היום, מאין באת, אתה האדם השני והשלישי והרביעי, אני עוקב אחריך, מאין באת, ומה אתה עושה היום ולאן הגעת, זה עוזר לך אחר כך ללמוד גם על החיים שלך,
וגם על החיים של האנשים הקרובים אליך, לדעת, להשכיל ולהעמיק ולנתח את המצב הלא ברור שעומד לפניך בהווה, ואיך ייראה העתיד בהתאם. ולא דבר רק הוא. אני לא מדבר על דברים שהם, אני לא מדבר על דברים שהם לא ריאליים, אני מדבר על דבר שהוא ריאלי, ואני לא מדבר על דבר שהוא לא חסר היום, זה דבר שהוא נורא חסר. אתם יכולים לראות חזיונות, חיזויי עתיד, שנאמרו על בני אדם. והזכרתי את זה כמה פעמים. קחו מורה בכיתה, או מורה בכיתה, ותתנו לה לכתוב הערכה על התלמידות, איך היא חושבת שהם ייראו בעוד 30 שנה, או אפילו בעוד 10 שנים. לרוב האנשים טועים. לרוב המורים והמורות, המנהלים והמנהלות, ואפילו ההורים בעצמם טועים. טועים בתת, טועים בתו והי, טועים. הם לא מצליחים לנתח נכון את האדם, את הילד, את הילדה שעומדים לפניהם. ומה זה אומר? זה אומר שהמצב שלנו היום בקליטת וחיזוי העתיד הוא מצב טוב, או מצב שאינו טוב עדיין? המצב שלנו עדיין לא טוב. וזה גם בתוך מבנה הנפש של האנשים, אנחנו לא ניתחנו אותם נכון. חשבנו שזה יצא ממנו משהו גדול, בסוף לא יצא ממנו לא כלום. חשבנו שזה הוא לא כלום, בסוף יצא ממנו אדם גדול. מאיפה באה הטעות? הטעות מפני שאנחנו לא עוסקים ביום יום שלנו, בזמן הפנוי שלנו, בחשיבה של מאין באת. אדם שיהיה עסוק במחשבה של מאין באת, הוא כל הזמן יעסוק בזמן הפנוי כמובן, כשתולים כביסה, כששוטפים כלים, כשהולכים ברחוב, זה לא צריך בשביל זה לשבת ולחשוב. זה תוך כדי החיים, מרוץ החיים. כשהאדם עסוק וחושב, מה הייתי לפני 10 שנים, ומה הייתי היום, ומה עשיתי באמצע, ומה הביא אותי למה שהביא, הוא ילמד לפעול שהחמש שנים הבאות, שהוא לא יודע מה תומן בחובם, יראו יותר יפה. הוא יודע לחזות את העתיד באמצעות הלימוד העמוק שלו על העבר. אז זו נקודה שהיא משמעותית, שכשאנחנו לומדים, איזהו חכם הרואה את הנולד. כשאתה רוצה להיות חכם, אתה צריך לדעת מה נולד. איך תדע מה נולד? אם לא תתבונן על העבר, לעולם לא תדע איך לחזות את העתיד. אז הנקודה ששלמה המלך בא ללמד אותנו, שאם אתה רוצה שהחיים שלך יהיו מאושרים בעתיד, אתה צריך ללמוד את הטכניקה הזאת של ההליכה שחזור אחורנית, הליכה אחורנית, ולעשות כל פעם מדידה איפה הייתי ולאן אני מתקדם. טוב, נקודה שלישית. החסידות מלמדת אותנו שיש שתי בחינות כלליות של הנשמה. החלק אחד של הנשמה זה הנשמה שנמצאת למעלה, הנשמה שלנו שנמצאת למעלה, וחלק שני של הנשמה זה זה שמתלבש בתוך הגוף שלנו. כשהתנא במסכת אבות אמר מאין באת, הוא התכוון על החלק של הנשמה שנמצא למעלה. כולנו באנו, הנשמה שלנו פה למטה באה, נשאה מהנשמה שבאה למעלה. מאין באת? באת מבחינת העין, שזה הנשמה שלמעלה. עכשיו, אם האדם רוצה להגיע למצב של הצלחה בחיים, מציעה לו התורה, תתבונן מאין באת, תתבונן מה אומרת התורה על השורש של הנשמות של כולנו כמו שהם נמצאים למעלה. ואז יתברר לך שהנשמה שהיא נמצאת למעלה היא מלאה בכל טוב. היא מלאה בהמון עוצמות של חוכמה, המון עוצמות של מזל טוב, המון עוצמות של הצלחה, המון עוצמות של בחירה חופשית, המון. והאדם מסתכל על עצמו בחיים היומיומיים פה למטה, כפי שהנשמה ירדה למטה, הוא אומר, אני דלפון. החיים לא הולך לי שום דבר. הכל דפוק, סליחה שאני אומר ככה. הכל סגור, הכל חסום. משום מה דברים לא זזים לי בחיים.
ואז מה מתברר? אם השורש שלי הוא כל כך שמן וכל כך מבורך, והחלק התחתון שלי הוא כל כך דל וכחוש, אז אני חייב להגיע למסקנה שיש איזושהי סתימה בין הצינור, יש בעיה בצינור מהשורש של הנשמה למעלה לשורש של הנשמה למטה. והסתימה הזאת גורמת שאני לא הצליח שדברים יוזרמו לי מלמעלה למטה. אולי איזה מישהו זרק טיטול שם לצינור וסתם. הנשמה של למעלה נקראת בקבלה מאין באת. הנשמה של למטה נקראת לאן אתה הולך. מה שקורה באמצע הדרך זה הצינור החסום. לצינור הזה קוראת הקבלה החסידות בשם מזל. המזל זה מלשון נזילה. יש איזושהי בעיה בנזילה. לפעמים אדם פותח את הברז לקראת שבת להתרחץ את הטוש, ויורד לו איזה זרזיף כזה קטן, שבקושי מצליח לחסות לו את הראש, והוא עומד ככה, אולי צריך לעמוד שעה 45, כדי שהוא יספיק ככה להתרחץ, אבל השעה דוחקת, שבת עוד מעט נכנסת. זה נקרא שיש בעיה במזל, בנזילה, אולי הצינור סתום, אולי זה... אז מה התשובה? אומר הבן איש חי, הכל תלוי במזל, הוא עושה את המזל ראשי תיבות, אל תיבהלו מהראשי תיבות, כי הראשי תיבות שלו מאוד מאוד רחב, יש לו המון המון משמעויות. הכל תלוי במזל, יש ביטוי של חז"ל, אפילו ספר תורה שבהיכל. אז הוא מפרש, הכל תלוי במזל, הכל תלוי במוציא זרע לבטלה. זה התרגום שהוא מפרש את המילים הללו. מה הפירוש? לא, קודם כל המאמר חז"ל, הכל תלוי במזל, אפילו ספר תורה שבהיכל. אפילו יש ספר תורה, הוא יכול לשכוב שם 15 שנה, ואף פעם לא הוציאו אותו לקרוא בתורה. אפילו איזה ספר תורה זה יכול לקרות. יש מזל מלמעלה, אם יקראו אותו, יקחו אותו לקריאת התורה או לא. זה המאמר חז"ל. אבל הוא נותן פן קבלי לעניין. הכל תלוי במזל, מזל רשתבות ומוציא זרע לבטלה. מוציא זרע לבטלה יש לו את המובן הפשוט, שעליו אני לא אדבר, אבל יש לו את המובן הפנימי, שהוא שייך לכל אדם באשר הוא. הכל תלוי במזל. מזל פירושו, יש לנו, לכולנו, זמן, אנרגיה, כוח, כוח דיבור, כוח ראייה, כוח מחשבה, כוח מעשה. כל פעם שאנחנו לוקחים את הכוח שלנו, של הראייה, של השמיעה, של הכל, ואנחנו משחיתים אותו. כמו, אתם תפגשו בן אדם שיש לו חבילת שטרות של 200 שקלים, לא מזויף. והוא לוקח וקורח ככה, לוקח וקורח. מה תגידו? משוגע בן אדם הזה. אם לאדם יש דקה בחיים, יש זמן, יש כוח, ואת הכוח הזה הוא לא מנצל, לא מנצל כמו שצריך, זה נקרא שהוא שופך כוח לבטלה. הכל תלוי במזל. אם אתה רוצה שהשפע מהחלק של הנשמה שלך, השמן והבריא, שנקרא מאין באת, שהחלק העליון הזה ישפיע שפע לנשמה כמו שהיא למטה, בכסף, או כמו שמישהי אמרה בחשבון בנק, ובשידוך, ובכל הדברים הטובים שאנחנו כולנו מאחלים לעצמנו ולאחרים, אז מה אתה צריך לראות? אתה צריך לתקן את הצינור. איך מתקנים את הצינור? זו השאלה הגדולה. הכל תלוי במזל. הצינור נקרא מזל. אתה מתקן את המזל, זה הפירוש שאתה משתדל ביום יום שלך, או איך שאומרים, בקטנה של היום יום שלך, בדברים הפעוטים שיש לך ביום יום, לנצל אותם. אתה יכול לראות בן אדם שיש לו מכשיר טוב. לא, אבל צריך להשתדרג, הוא אומר. אז מה הוא עושה? לוקח את המכשיר הטוב הזה, זורק אותו החוצה וקונה מכשיר חדש. היום זה הפך להיות מודה. תנסה אולי למכור אותו ליד שנייה, תנסה אולי לתת אותו למתנה למישהו שאין לו, תנסה למחזר את הדבר שלא יהיה לבטלה. לקחת דבר ולזרוק אותו החוצה זה לבטלה. לקחת דבר ולהשחית זה לבטלה. סיפר לי המזכיר של הרבי, שאצל הרבי
כשהוא היה כותב מענות לאנשים, הוא היה כותב אותם על חתיכות נייר, לפעמים קטנות. הוא היה מקבל מכתבים מאנשים. והמכתב, לפעמים האדם כתב על דף, הוא כתב 8-10 שורות, וחצי השני של העמוד היה ריק. הוא אומר, היה רואה את הרבי יושב וגוזר את החצי, את החלק מהדף שנשאר. היה אוסף עושה לעצמו אוסף של כאלה חתיכות דפים שיכול לכתוב עליו רשימות. יום אחד, אומר, אני לא יכלתי לסבול את העניות הזאת, אז אני הלכתי, קניתי בחנות, נו, יש חבילות כאלה עם שורות, מסודר, שאתה יכול, שיהיה לך פתקים כאלה, בצורה מסודרת. אומר, קניתי לו, הוא מסתכל, אומר, בשביל מה קנית את זה? יש לי. יש לי מספיק. חשבתי, כל מעשה של צדיק אנחנו צריכים ללמוד איזשהו מסר. זה לא סתם, זה לא קמצנות. זה בן אדם שיכל לחלק בחלוקת דולרים ביום ראשון אחד, 14,000 דולר, ככה לאנשים, אחד, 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 רק ביום ראשון אחד, ושבוע הבא עוד פעם. שלא נדבר על החלוקות שהיו באמצע היום. זה לא היה איזשהו, זה פשוט נקודה שאני מדבר עליה עכשיו. המזל. אתה רוצה שהצינור שלך מלמעלה ישפיע שפע כמו שצריך? אתה רוצה שיזרימו לך את השפע שיש מלמעלה? אז בבקשה ממך, תדאג שלא יהיה דברים שהולכים לבטלה. שלא יהיו דברים שהולכים לבטלה. מה פירוש דברים שהולכים? אפילו חתיכות נייר. תשתדל כמה שאתה יכול. הוא צדיק, אז בדרגה שלו זה היה. אבל אתה ראית את המגמתיות, ומזה אנחנו יכולים ללמוד משהו, משהו, משהו. המחזור, כל הדברים האלה זה תיקון, זה תיקון, זה תיקון. זה משהו חיובי שעובד, עובר על העולם איזשהו גל חיובי בנקודה הזאת. היהדות טוענת, הכל תלוי במזל, הכל תלוי בזה שאתה תדאג לא להשחית כוח. לא להשחית כוח, לא להפסיד זמן, לא להתעצבן סתם. יש גם להשחית אוכל. לפעמים כשאתה אוכל יותר ממה שאתה צריך, זה נקרא להשחית את האוכל. צריך לחשוב, ככל שאנחנו נהיה יותר שקולים בנקודת המזל, ייפתח לנו הצינור, ואז בחמש דקות נוכל להתקלח, לא נצטרך שעה 45. הקדוש ברוך הוא העניק לכל אחד עם צ'קים פתוחים. מה שקורה באמצע הדרך, זה יש פקקים באמצע הדרך. ואנחנו צריכים ללמוד שיטה איך לפתוח סתימות. הפכים להיות כולם שרברבים. איך לפתוח סתימות. זה היה העבודה שלנו. אז בעצם זו הנקודה השלישית. לראות למה יש סתימה. למה יש לי בעיה במזל? תחפש ותבדוק, תמצא. פגשתי פעם שני נערים צעירים ששיחקו אחד עם השני בגלילים של נייר טואלט. כמובן שזה לא היה בבית שלהם, זה היה בישיבה, אז הם הרגישו לעשות את זה חופשי, והם זרקו ככה מקצה אחד של האולם, אז הגליל, אם אתם מכירים, ככה נפתח, וזה הופך להיות כזה זה, ואחד זורק לשני, ואחד זורק לשני. צרבתי את התמונה הזאת בראש. אחרי זמן שוחחתי עם אחד מהם, והוא אמר לי שיש קשיים בפרנסה של ההורים שלו, וזה וזה וזה. אז אמרתי לו שאני חושב שהוא קצת... שהוא קצת מקלקל משהו בצינור. והוא הפנים את המסר, אפילו שהוא היה די צעיר, הוא הפנים את המסר, ואחרי שלושה חודשים הוא אומר לי, המצב לקחתי על עצמי להיות קצת יותר זעיר, בבל תשחית באוכל, בבל תשחית בסתם ניירות, כן? והמצב השתפר להפליא. המצב בבית השתפר. זאת אומרת, יש בהחלט כוח לנו לשנות את המזל של עצמנו. נקודה מאוד חשובה, כן. העולם הזה, אם הייתי עכשיו ככה אומר לכולכם, חלק מהנוסחאות הלא אהובות עליי, שפסיכולוגים אולי מתחילים, אולי כאלה שמחפשים עבודה קלה, אולי הכנסה קלה, אומרים לכל אדם שני שמגיע אליהם, יש לך בעיה בחוסר ביטחון. אני יכול להגיד לכם, בלי להניד אף, בלי להכיר אתכם אפילו, שלכולכם יש בעיה של חוסר ביטחון. ועוד יותר אני אומר, שמי שאין לו בעיה של חוסר ביטחון, הוא כנראה שהוא לא בן אדם.
יכול להיות שהוא לא כל כך שפוי, לא כל כך נורמלי. זה חלק מהחיים, חוסר ביטחון. מי שיש לו עודף ביטחון מופרז, יכול להגיע למקומות מאוד מסוכנים. הבעייתיות היא שלאדם יש חוסר ביטחון, אבל לפעמים החוסר ביטחון שלו משתק אותו. כאן מתחילה הבעיה. שמרוב פחד אני לא מצליח לפתוח את הפה, מרוב פחד אני לא מעיז ליזום, מרוב פחד אני לא מעיז להתפתח, אני מפחד שאני לא אצליח, אני מפחד שאני אכשל, אני לא ניגש אף פעם ללימודים ולבחינות, כי זה כנראה לא ילך לי, וכן הלאה וכן הלאה. זה כבר מגיע למצבים שהחוסר ביטחון ממש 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 שלילי. בחסידות כתוב שיש התבוננות. אני אומר מראש שההתבוננות הזאת לא יכולה לעזור למצבים קשים שצריך טיפול רפואי, אבל למצבים סבילים שכולנו חווים אותם, חוסר ביטחון סביל, שאנחנו צריכים איזשהו חיזוק ליום יום שלנו, אחד הדברים שהחסידות אומרת זה ההתבוננות, שהאדם יתבונן מאין באת, תוך כדי ההדגשה שאתה באת משורש שהוא לפני, שהוא קודם לכל העולם הזה. אתה קודם בשורש שלך לכל מה שנברא בששת ימי בראשית. הקדוש ברוך הוא ברא בששת ימי בראשית את כל העולם הזה, את הדומם ואת הצומח ואת החי, ובתוכם גם את הדברים שאני מתקשה בהם, ושאני מרגיש שלא הולך לי בהם, הדברים שאני מפחד להתמודד איתם. גם אותם ברא הקדוש ברוך הוא בששת ימי בראשית. ואתה האדם, השורש שלך, המעין בתא שלך, הוא לפני ששת ימי בראשית. ההבנה הזאת, המחשבה הזאת, ההתבוננות הזאת, שהשורש שלך הוא עוד לפני כל הבעיות הללו, גורמת לאדם איזושהי עוצמה פנימית, עוצמה נפשית, להגיד לעצמו, אני אוכל להתמודד עם כל הבעיות האלה ועם כל הקשיים הללו. המעין באת לפי הפרשנות הזאת, בא להעמיד את האדם, אתה, השורש שלך הוא עוד לפני כל הבריאה כולה. עוד כמו שאנשים היום, כשאתה פוגש אנשים מבוגרים, אז אומרים לך, מי אתה בכלל? כשאתה היית בחיתולים, אתה יודע מה אני עשיתי? כשאתה היית בחיתולים, אז אנחנו באים לבעיה שיש לנו. ואני אומר, בעיה נכבדה, את יודעת מה אני הייתי כשאת היית בחיתולים? למה אני צריך להתרגש ממך כל כך? זה התבוננות של אדם שפוי, היא יכולה לעזור. השורש שלנו הרבה הרבה יותר עמוק. זה דומה יש לפעמים באזורי תעשייה או בכל מיני דלתות גדולות מאוד, שבתוכם יש דלתות קטנות. לפעמים כשצריך להכניס משהו גדול, מרימים את הפלטפורמה של כל המערכת, שמרימה איתה ביחד את כל הדלתות. לפעמים אתה יכול לעמוד כמו משוגע ליד דלת שנתקע לך המפתח, וזו דלת קטנה בתוך שער גדול מאוד, ואתה אפילו לא מבחין שזה שער גדול. ואתה צועק, תפתחו, תפתחו, אומרים לך, זוז הצידה, ומרימים את כל הפלטפורמה עם הדלתות הסתומות וכל הבעיות שלך שלא שיערת שאתה יכול לעמוד בהן. זה בעצם ההתבוננות. מה עושה את הבחינה הזאת? ההתבוננות של האדם מאין באת, שהשורש שלי הוא לפני ששת ימי בראשית, השערים שלי, השערים האלה הקטנים, הם קטנים עליי, לא הם השערים שאני צריך לקחת אותם ולהתרשם מהם ולקחת את ההרגשה של אני לא יוצלח ואני לא מסוגל ואני לא יכול. ובזה עצמו יש לנו התבוננות נוספת. החסידות אומרת, לא רק שאתה לפני ששת ימי בראשית, תדע לך שהשורש הראשון של האדם, השורש הנשמתי הראשון שלו, הוא כל כך עדין וכל כך דק, שהייתה צריכה להיות השתלשלות ארוכה מאוד, כדי שמהשורש הראשון ייווצר בן אדם שמסוגל לפתוח את הפה.
השורש הראשון של האדם זה ביטול מוחלט, הרגשת אפסיות מוחלטת. אז איך הוא עומד כאן ומקרקר ומסתכל וזז ומחייך וצועק? איך הוא עושה את זה? בגלל שהתרחק מאוד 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 מהשורש שלו. אז כשאדם שהוא חסר ביטחון, שהוא קצת מופנם, שקצת קשה לו התקשורת עם אנשים, הוא שומע שבעצם כולם נמצאים בסירה שלו, כולם התחילו בשורש הראשון ביטול מוחלט, עין ואפס מוחלט, ומשם הם הלכו והתאבו וקיבלו עוד ועוד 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 שכבות מגן שמסייעות בידם לצאת אל העולם ולהרגיש אני פה ואני אמרתי ואני ואני ואני. זה נותן לו את ההבנה ואת התחושה שגם אני יכול להגיע לזה. כולנו יצאנו מנקודת מוצא של מופנמות וביטול. זה לא כל כך, זה לא כל כך שפל, כי מנקודת המוצא שלנו היא כזאת. וכשם שיכלתי להתגבר על מה שהתגברתי, אני אוכל להוסיף ולעשות חיל עד שאני אצא לגמרי מהחולשה הזאת של הפחד ושל המופנמות. אז השורש של כל הדברים הללו זה הגבורה, זה הקיבוץ. יש להם שורש אחד. הוא בא פעם בביטוי כזה, פעם בביטוי אחר, פעם בלבוש זה, פעם בלבוש... איך אומרים? זה אותה גברת בשינוי אדרת. זה רק התלבשויות שונות לאותה בחינה. דע מעין באת. מה זה דע? מלשון דעת. מה זה דעת? זה התבוננות חזקה. מה זה התבוננות חזקה? אומרת החסידות שזה הסתכלות. מה ההבדל בעברית בין ראייה להסתכלות? ראייה זה נתתי, העפתי, סקרתי מבט. התבוננות, הסתכלות, זה הסתכלות עמוקה, הסתכלות מאוד ממוקד. אז העניין של הדעת, דע מה למעלה ממך, לא מספיק שאתה סתם תתבונן, אלא צריכה להיות התבוננות חזקה. היא צריכה להיות התבוננות כל כך חזקה עד שהיא מגיעה אפילו לראייה. כלומר, כדי שהעבודה הפנימית של האדם בשורש הראשון שלו, שהוא יתבונן על השורש שלו, היא תעזור לו בחיים, היא תוביל אותו לאיזשהו מחוז חיובי, כדי שההתבוננות שלו תוביל אותו להפחתה בחוסר הביטחון וכל הדברים האלה שדיברתי קודם, זה צריכה להיות הסתכלות חזקה. זה צריך להיות דבר שהוא כל כך ברור לי מול העיניים, כמו שאני רואה אותו. ועוד פעם, אני רוצה להמחיש את מה שאני אומר. יש לי חבר שהרבה הרבה שנים הוא היה רווק. הרבה שנים. הוא למד בישיבה, ובישיבה יש שבתות שנמצאים בישיבה, ויש שבתות שנוסעים הביתה. הוא לא היה לו, היה הורים שלו מבוגרים, וכאילו לא היה לו מה לעשות בבית של הורים, אז הוא נשאר בישיבה גם בשבתות, היה קונה לעצמו קצת סרדינים וקצת פיטה וקצת משהו, והיה אוכל ככה סעודת שבת לבד כשכל הפנימיה לא נמצאת. אתם יכולים לתאר לעצמכם איזה הרגשה שמחה זאת. ואפילו חג פורים הוא לא נסע הביתה, הוא היה נשאר בישיבה, עושה איזה משלוח מנות לכמה אנשים, ונשאר בודד בחדר שלו, וככה במשך שנים ארוכות. אחרי השנים הוא מצא את בת הזוג שלו והתחתן. פגשתי אותו לפני כמה שנים, והוא אומר לי, שאלתי אותו, נו, איך המצב, מה קורה, איך החיים, איך זה? הוא אומר לי, קשה, שלום בית, דברים, לא קשה, לא. תוך כדי שאנחנו מגלגלים שיחה, כיוון שהיינו ידידים קרובים, אז הוא התבטא בפניי. של מה הייתי צריך את כל זה? זה עושה לי רק כאבי ראש. אז כיוון שהוא כבר אמר לי כזה משפט, אז אמרתי לו, אולי תגיד לי מה כל כך לא שווה. אז הוא התחיל לספר לי שאשתו מאוד מאוד קשורה להורים שלה. והדבר שהכי, זה הוא יכול להכיל את זה, אבל הדבר שהכי מטריד אותו
זה שכל שבת היא רוצה שילכו להורים שלה. והיא עושה לו ממש, מפעילה המון המון רגש, והוא כל פעם נכנע, אנחנו הולכים מדי פעם להורים שלי, מעט מאוד, כמעט ולא, ולהורים שלה כל שבוע. אז אני עצרתי את השיחה וגלגלתי אותה לכיוון אחר, ודרך אגב שאלתי אם אצל ההורים שלה, אם האמא שלה יודעת לבשל, ידעתי שהוא אוהב לאכול. אז שאלתי אם אמא שלה יודעת לבשל טוב, אז הוא אמר לי שאמא שלה בשלנית מעולה. ואחר כך שאלתי האם הם מקבלים אותו בבית, כאילו ההורים שלה, אז הוא אמר שהם מאוד אוהבים אותו. אין לו עם זה שום בעיה. ואז אמרתי לו, תשמע, אחרי שאני עשיתי את המבחנים שאני רציתי לעשות, אני רוצה לשאול אותך שאלה אישית. הרי אני זוכר אותך. כשאתה היית בפנימיה, אפילו לא היית נוסע שבתות להורים שלך, להורים מבוגרים, מה? היית אוכל סרדינים בפיטה. אז כאילו, מה קרה פתאום? נסעת אישה, אתה אומר שבגדול אתם מסתדרים, אבל יש דבר שמאוד מאוד מעיק עליך. ההורים שלה מקבלים אתכם כמו שצריך. אני אפילו שאלתי אם יש להם מזגן בבית. כל כך פחדתי, אולי חם לו שם, אני לא יודע מה. הכל היה בסדר, הכל בסדר. רק מה הבעיה? אתה הגעת לאיזשהו מצב של תחרותיות. כי היא רוצה ללכת להורים שלה, אז אתה צריך עכשיו לרצות ללכת להורים שלך. ואז אני לבשתי הרסת קשוחה ואמרתי לו, אתה לא מתבייש? אלוקים נתן לך מתנה? צעקתי לו ככה, מאין באת? מפנימיה ריקה, אף אחד לא הסתכלה עליך, ועכשיו התחתנת, פחות או יותר בצו בסדר, חבדים אותך, הכל, רק מה, רוצים ללכת לבית של ההורים שלה? זה. הוא היה עמום. תפס לי את היד ואמר לי, אתה יודע מה, אתה צודק. למה אני מספר את זה? משום שכולנו, לדעתי, כולנו, באיזשהו מקום בחיים שלנו, אנחנו טועים בטעות של הבחור הזה. כולנו, אנחנו כולנו בזירה הזאת. בטעות של המאין באת. יש לך דברים מסוימים שאתה מרוצה, יש לך דברים שאתה לא מרוצה. זה לגיטימי. זה קיים בכל החברות ובכל תחומי החיים זה קיים. אבל תסתכל מאין באת. עכשיו, מה שמעניין זה שהעבודה של מאין באת, אם היא תהיה רק לפעמים רחוקות, היא לא תועיל. טבע האדם לשכוח מאין באת. התנה לא לחינם אמר, דע מאין באת. דע, זה לא לזכור מאין באת. זה לדעת, זה התבוננות עמוקה. מה זה נקרא שאני אומר לחזור אחורנית? תקשיבו טוב. הרי לכאורה אנחנו צריכים להיות עם הפנים קדימה ולהתקדם קדימה, ולא להיות מה שנקרא מעלי גירה. אני בסך הכל מדבר על טכניקה פשוטה, שאם האדם ישתמש בה, הוא יצליח בחיים. הטכניקה היא, זה לא שכל היום אתה שקוע בעבר. יש אנשים, ניצולי שואה, שאני מרחם עליהם. הם היו שקועים כל כך במה שעבר עליהם, והם לא יכלו להקים משפחה. היו שקועים במה שעבר עליהם, ולא היה להם כוח לבנות את העתיד. ברור שצריך להתקדם הלאה ולא להיות שקוע בעתיד. אבל אני מדבר על משהו עמוק. כיוון שאני רוצה להתקדם בעתיד כמו שצריך, אני צריך כלים. אבא ואשאב מן העבר את כל הכלים האפשריים שהוא יכול לתת לי. וזהו. רק את הכלים שמהעבר יכול לתת לי אני אקח ואשתמש. אני לא חי עם העבר. אני לוקח את העבר כמנוף שיעזור לי להתקדם הלאה. המטרה היא הלאה. אבל אני לא יודע את הלאה איך לעשות. אז מותק, תסתכל איך שזה היה פעם, ותלמד מתוך מה שהיה פעם על מה שיהיה בעתיד. זה טכניקה. זה לא לחיות את העבר, זה ללמוד ממנו. יש ביטוי תלמודי שנקרא תקיף לי אלמה. מה זה תקיף לאלמה?
יש אדם שמרגיש שהוא הולך למות. הוא נקרא בלשון ההלכה שכיב מרע. אדם שהולך למות. הביטוי התלמודי על אדם שהולך למות הוא תקיף לאלמה. העולם מפחיד אותו. העולם נראה לו בלתי אפשרי להמשך קיום. המשפט הזה הוליד הלכות. אחת מההלכות זה דברי שכיב מרע ככתובים וכמסורים דמי. כששכיב מרע, כשאדם גוסס, כשאדם חולה, אומר משהו לפני שהוא הולך למות, לפי ההלכה היהודית זה כאילו שהוא עשה צוואה כתובה וחתומה. ובלבד שיהיו עדים ששמעו מה שהוא אמר. אנחנו מתחשבים בו, כי העולם נראה לו לא נתפס. אנחנו מפחדים שאם לא נענה לבקשותיו, חלילה הוא יכול לקצר את חייו. אני רוצה לומר לכם שבעולם הזה מסתובבים הרבה שכיב מרות. חיים על שני רגליים, ללא שום אינפוזיה וללא שום חיבור למוניטור או לאיזשהו צינורות חמצן. יש הרבה מאוד אנשים שמיואשים מן העולם. מיואשים מעצמם, מיואשים ממה שיש להם אפשרות להתקדם. שכיב מרע, אני קורא לזה בלשון הלצה. כאילו אנשים שאיבדו את הטעם בחיים, אין סיכוי. ובמקרים קשים הם גם הולכים לעולם הבא בגלל זה, או מוליכים את עצמם לשם. תורת החסידות אומרת שהבעייתיות שמובילה לעניין זה, זה כשהאדם לא יתבונן מאין הוא בא. כל הנושא של השיחה שלנו, עם כל החלקים שדיברנו, הוא מוביל הרבה פעמים את האדם לצאת מנקודת ייאוש. לצאת מנקודת ייאוש, מכיוון שכשאתה מסתכל ומבחין את העבר, אתה קולט את העתיד כמו שצריך. כבר סיפרתי לכם בעבר על אחד הצדיקים, רבי יהושע אשיל, מאפתה, בעל האוהב ישראל מאפתה. הוא היה נוהג להדליק חנוכיה, להניג מנורת חנוכה עם החסידים שלו ביחד בבית המדרש. ויום אחד כבר הגיע, הוא היה צריך להדליק בשעה 7 בלילה, וכבר הגיע השעה 9 ו-9 וחצי ו-10, והוא לא יוצא להדלקת הנרות. אז הגבאי נכנס, דפק על הדלת ונכנס, הוא ראה אותו יושב ככה ליד השולחן, תפוס שרפים כמו לא בעולם הזה. לא ידע מה לעשות, ניסה לנער אותו, אומר לו, רבא, הגיע הזמן להדליק נורת חנוכה, אז הוא עושה לו ככה עם היד והוא נשאר בשלו. אחר כך אומר לו, בוא. הם הולכים החוצה והוא יוצא לטייל בכפר, איפה שהוא גר, אפתה. הוא מסתכל על הבתים, היה שלג בחוץ, חמצע החורף. השלג היה גובה של חצי מטר גובה. הבתים של היהודים בהרבה פעמים היו מה שנקרא חלונות על הרצפה, איזה מרתף, והשלג מכסה את החלונות, וזה יכול להיות חודשים ארוכים בצורה כזאת, כי השלג היה כמעט כל השנה. והוא מסתכל ומסתכל ומסתכל על הגגות שלהם ומסתכל על החפצים, וחוזר עוד פעם לחדר שלו ועוד פעם תופס את הראש שלו ושקוע שרעפים. עברה שעה ופתאום כל המזג האוויר הקודר הזה השתנה, והוא יוצא עם פנים מחויכות לקהל ומדליק מנורת חנוכה. ואז החסידים שאלו אותו, למה איחרת? אז הוא אומר להם, אני ראיתי בעולם העליון. אתם יודעים הרי שבכל שנה הקדוש ברוך הוא גוזר כמה השפעה תהיה על כל השנה. כמה כסף, כמה פרנסה, הכל נגזר במשך ראש השנה. הסתכלתי בשמיים וראיתי שההשפעה על השנה הזאת כבר נגמרה. אכלנו את כל מה שנגזר עלינו. אנחנו אוחזים בכסלב. תפסתי את הראש שלי בפחד. מה יהיה? אז הלכתי, אמרת, באת אליי לחדר, הלכתי החוצה, ראיתי באיזה עניות היהודים נמצאים עכשיו, הגגות דולפים, והחלונות שבורים, והקור בבית גדול, ועכשיו גם זה לא יהיה. הייתי ממש ממש בפחד. נו, אז החסידים אמרו לו, נו, אז איפה הסיום הטוב של הסיפור? אומר, ואז ביקשתי שיראו לי את קלטת הוידאו, זה אני מוסיף, לא היה קלטת וידאו. יראו לי את הקלטת וידאו של השנה שעברה.
כמה ההשפעה היה ואיך ניצלו אותה במשך החודשים, וראיתי פונקט הזוי, שנה שעברה בכיסלב נגמר כל ההשפעה. נו, ואיך, איך אנחנו כאן? ראיתי שבזאת חנוכה קיבלו השפעה חדשה. אז אמר, טוב, אז הקדוש ברוך הוא יש לו פתרונות. אני, מה זה נקרא? מאין באת, תביא את הקלטת של שנה שעברה. תביא לי, תראה לי מה היה אז. תראה לי איך הדברים התגלגלו אז. ואם זה יסתדר, אם אנחנו כאן, אם עברנו את המן, איך האמרה היהודית אומרת, עברנו את המן, עברנו את מצרים, עברנו, נעבור גם את זה. מה זה עברנו אז נעבור? מי אמר לך? מי התחייב לך? מאין באת? אם אני יודע את השורש שלי טוב, אני יודע את ההיסטוריה שלי טוב, אני יודע את סוד קיומו של העם היהודי כמו שצריך, אז אני יכול להתקדם הלאה, ואני יכול להצליח, ואין לי ממה לפחד, והכל ילך ביופי ובשופי. זוהי העבודה שלנו. העבודה שלנו זה ללמוד מן העבר אל העתיד. כשאתה לומד מהעבר אל העתיד, מהעין באת, אז אתה הופך להיות אדם שמח. אתה הופך להיות אדם מאושר, אתה הופך להיות אדם עם מצב רוח טוב, אתה הופך להיות אדם עם אחרית ותקווה. וכשיש לך אחרית ותקווה, אז יש לך השפע, כלי גדול של השפעה שיורדת מלמעלה למטה. בך תלוי הדבר. השאלה היא אם אתה יודע להסתכל, לבחון, על איך הקדוש ברוך הוא מנהל את הבריאה, איך הקדוש ברוך הוא מקדם את הדברים. ברגע שהאדם מקדם את הדברים בידיים שלו, הוא יכול להיות מסופק אם זה יעבוד או לא יעבוד. אבל כשהוא יודע שבזאת חנוכה, הקדוש ברוך הוא פתאום משפיע השפעה נוספת, לא כפי מה שהיה נראה לו בשכל שלו ובהשפעה שלו, אז הכל משתנה אצלו, הכל נתפס אצלו בצורה אחרת, הכל מתקבל אצלו בצורה עמוקה יותר, פנימית יותר ורצינית יותר. אבל מה? אני רוצה להגיד לך שגם אם בזאת חנוכה היה רואה שנגמר הכל, גם אחרי זאת חנוכה, אל תדאג, תסתכל מאין באת ותמצא פתרון חדש. הקדוש ברוך הוא יוצר מצבים חדשים כדי להמשיך להחזיק אותנו ולהמשיך לקיים אותנו ובשמחה. החסידות אומרת מאין באת זה מכוון כנגד ספירת החוכמה. ולאן אתה הולך זה כנגד ספירת הבינה. אם האדם מתבונן טוב טוב בחוכמה, אז הוא מגיע לבינה. מה ההבדל בין חוכמה לבינה? הבינה מכפילה את עצמה ומקשרת את עצמה ומחברת את עצמה להמון המון חיבורים שאתה לא יכלת לשער קודם. אנחנו נמצאים בימי בין המצרים, בימים שלפני תשעה באב. חורבן הבית היה על שנאת חינם. מאין באת זה לא רק שהאדם אומר לעצמו מאין באתי, הוא גם מסתכל על החבר שלו, הוא מסתכל על הידיד שלו, ובוחן אותו במשקפיים רחבות. מאין באת? מה אתה רוצה ממנו? תראה מאין הוא בא ותראה לאן הוא הגיע, מה אתה דורש ממנו כל כך? מה הוא אשם? הוא השיג כל כך יפה, הוא התעלה כל כך יפה, אתה יודע מאיזה בית הוא הגיע, ולעומת מאיפה שהוא הגיע, לאן הוא הצליח להאפיל? אולי תאריך ותכבד את המאמצים שהוא עשה, תפסיק להסתכל על החיצוניות של האדם, תסתכל על הפנימיות שלו, תסתכל על השורשים שלו, תסתכל על העין שבו, ואז ההסתכלות שלך עליו תהיה אחרת לחלוטין. הנקודה הזו שייכת לפרשת שבוע, פרשת דברים. משה רבינו בעצם בכל הפרשה הזאת מוכיח את עם ישראל על מאורעות שהיו. כל ספר דברים, אתם יודעים בוודאי, שזה ספר שנאמר בחודש ושבוע. מראש חודש שבט עד זין באדר, כל הספר נאמר. לכן בעצם יש לנו ארבעה חומשי תורה. הספר החמישי זה כבר חזרה. כשזה מגיע לחטא העגל, משה רבינו אומר ברמז. אני מזכיר לכם מה עשיתם בחטא העגל. ודי זהב. די זהב זה רמז לעת העגל שנעשה מזהב. השואלים המפרשים, מה זה? העגל זה היה אחד החטאים הכי עוצמתיים והכי בעייתיים שעם ישראל עשה. הלכו עבדו עבודה זרה תוך זמן קצר אחרי שהוציא אותם ממצרים. מה זה שמשה רבינו אומר ודי זהב ברמז?
תן להם על הראש עם פטיש 5 קילו, אתם לא מתביישים, מה עשיתם, מה פה, מה שם, תגיד את הדברים כמו שהם, שים אותם על השולחן, מה קרה לך? משה רבנו מסתכל על יהודי, לא במבט החיצוני, הנה הוא חטא, הנה הוא נפל, הנה הוא נכשל, הנה הוא אפס. הוא מסתכל על המבט הפנימי. הוא יודע שהשורש של הנשמה שלו גבוה, הוא יודע שהפנימיות שלו היא טובה. היה להם ניסיון והם לא עמדו בו, זה חיצוניות. אני חייב להעיר להם על זה, אבל אני מעיר להם על זה בדרך של כבוד. אני מעיר להם את זה בדרך אגב. אני בשום פנים ואופן לא אעשה מזה עכשיו צימס. אבל אל תשכח מה אתה אמרת בהתחלה. מה? אל תשכח. נסענו, נהנית מהטיול הזה? אל תשכח, אבל אתה לא רצית ללכת, נכון? אתה זוכר שלא רצית ללכת. אז מי רצה ללכת? אני. אבל אתה לא רצית ללכת. אז תזכור תמיד שאתה היית הדפוק ואני הייתי הצודק. זה הסתכלות שטחית חיצונית. הסתכלות פנימית על האדם, תסתכל על הרובד הפנימי. היה משהו שהוא חשש ממנו? בסדר, תעביר את זה. תסתכל על השורש של הנשמה ותראה עד כמה הוא טוב. זה כל כך נחוץ לנו בימים הללו, בימי בין המצרים. ההסתכלות החיובית על כל אחד, תביט מאין הוא בא ותראה לאן הוא יתקדם ותכנון אותו בהרבה אהבה ובהרבה רחמים. אני אספר לכם סיפור, אולי זה לא סיפור של אפי אנד, אבל יש לו הרבה הרבה מסר. היה אחד, עכשיו זה זמן של קייטנות, לפני הרבה שנים, יחסי הכל, כן? לפני הרבה שנים הייתי באיזושהי קייטנה, ואני לא הייתי הקייטן, אבל הייתי שם. והיה אחד מהמדריכים הראשיים שהיה מאוד דומיננטי ועם הרבה הרבה עוצמות של מנהיגות, מוכשר מאוד, שאחד הילדים לא שר למשמעותו. ואתם יודעים שבקייטנה לפעמים עושים כל מיני דברים מוזרים, כל מיני דברים, לפעמים בלילה מקשקשים על מישהו עם משחת שיניים, ולפעמים מחביאים לו איזשהו דבר, זה חלק מהאטרקציה, כאילו. והילד הזה שלא שמע בכל המדריך המיוחד הזה, המדריך נתן לו עונש, עונש קטן, כאילו, לא להרבה זמן, אבל הוא ציווה את הילדים לתפוס אותו, להכניס אותו לתוך פח הזבל, ולסגור את המכסה לכמה שניות, ולשבת על המכסה, ואחר כך להוציא אותו משם. פח הזבל היה ריק. הילד יצא עם חיוך. הילדים יצאו עם חיוך. אני לא חייכתי. לי זה הפריע. עברו אולי קרוב ל-20 שנה. ושאלו אותי על אותו מדריך שהלך ועלה בדרגות של בעולם החינוך, לתת לו איזושהי משרה ניהולית מסוימת, חינוכית. ואני עמדתי כלייש שהבן אדם הזה לא יקבל את המשרה. ושאלו אותי למה. ואני סיפרתי להם את הסיפור הזה. אז אמרו לי, טוב, הוא היה צעיר, ומאז, אתה יודע שאפשר לעשות תשובה, גם הקדוש ברוך הוא סולח. אמרתי להם, אין לי שום ספק, אני הייתי שם, שאף אחד לא נפגע בסיפור הזה, על כל פנים לראות עיני, לפי ראות עיני הגשמיות, הילד ראה את זה בצחוק, והילדים ראו בצחוק, אבל לי מפריע משהו אחר. אם בן אדם מסוגל לקחת ילד או חניך או לא יודע מה, ובצחוק להכניס אותו לפח הזבל, הוא יכול נפשית לתת למישהו תחושה שאתה שווה זבל. זה לא יפריע לו לתת את התחושה הזאת לאדם שנמצא סביבו. אם אתה הצלחת לטעת במישהו את התחושה שאתה מכניס אותו לפח הזבל, אתה יכול להשאיר לו איזשהו משקל לכל החיים ברמה כזו עמוקה, שכשהוא יגיע למצבים שהוא צריך להתקדם בחיים, יהיה קשה לו מאוד לעלות, משום שהוא חש באופן תת-הכרתי שמרגישים עליו ושחושבים עליו שהוא זבל.
הוא לא שווה שום דבר, וככל שהוא צעיר יותר זה יכול לפגוע בו יותר. אנחנו מחוספסים, גם אם ישימו אותנו בתוך הזפת, אנחנו יכולים לצאת משם בריאים בנפש. אבל כשמדובר על מישהו שהוא צעיר, אז אם יש פה אדם שמסוגל לצורה כזו של חשיבה, המשרה שאתם רוצים לתת היא כל כך עדינה, והיא דורשת כל כך התחשבות, וכל כך ראייה רגישה, שאני חושב שהוא לא מתאים לעבודה הזו. אני רוצה להגיד לכם שההתחשבות שלנו צריכה להיות לבדוק טוב טוב האם אנחנו, סליחה שאני אומר את זה, אנחנו בכל זאת בימי בין המצרים, ואנחנו בכל זאת צריכים לעבוד על העניין הזה של אהבת חינם, האם אנחנו בפה שלנו לא מכניסים, בפה, האם אנחנו בפה שלנו לא מכניסים אנשים בזבל? האם אנחנו לא מכניסים אנשים בפח השפה הרבה פעמים? את לא יודעת מה שאת מדברת, את סתם מבלבלת את המוח. זה לא להכניס מישהו עכשיו לפח השפה? אין לך שום סיכוי, אתה לא יודע מה שאתה מדבר, אתה רק מבלבל את המוח. אם תיקחו את המילים הללו ותנתחו אותם, תראו שיותר מזבל אין כאן. יש כאן לשים את האדם, אתה בכלום. את אין לך שכל, או אתה אין לך רגש, או אתה אין, אתה פה, אתה שם. אנחנו צריכים לדעת להפסיק. כל בן אדם יש לו צדדים יפים, כל בן אדם יש לו גם קופה שרצים. השאלה איפה אתה רואה את מהות האדם? האם אתה מזהה אותו בפח ההשפעה שיש בו, או שאתה מזהה אותו בצד החיובי שיש בו? החסידות לימדה אותנו שזה היה המוטו של השיעור, וזה היה הפסוק של שלמה המלך אמר, אתה צריך להסתכל על העין של האדם, על מאיפה הוא הגיע, על הצד החיובי שלו, על הצד ההתקדמותי שלו, על הצד הבונה שלו, ואז אתה יכול בהחלט לראות את העולם יפה יותר, וגם לתקן אותו בעיניים שלך, לתקן אותו בפה שלך, ולתקן אותו במעשים שלך. כשאנחנו מדברים על אהבת חינם, שאנחנו זקוקים לה בשביל לבנות את בית המקדש, זה גם כשאני רואה באדם המון חסרונות, אני חייב בפינצטה למצוא את המעלה הכי קטנה אפילו שיש לו, ולהבין שהמעלה הזאת נצרכת בעולם. צריך את הבן אדם הזה, יש לו תועלת, גם אם אני יודע שיש לו מה לתקן. אני מזהה אותו, אני קורא את השם שלו בדברים החיוביים שיש בו, ואני לא שם עליו את החותמת ואת השם ואת המהות הפנימית בדברים השליליים שיש בו. זה נקודה שהיא מאוד משמעותית, אנחנו צריכים ללמוד אותה ממשה רבינו, אנחנו צריכים ללמוד אותו ממה שמלמד את תורת החסידות, וכשאנחנו מפנימים אותה וחיים אותה ביום יום, המתנה הראשונה שאנחנו מקבלים זה שאנחנו הופכים להיות אנשים אהובים, פשוט אוהבים אותנו. ודבר שני, אנחנו הופכים להיות אנשים כאלה שגורמים לאחרים להיות אהובים. אנחנו משנים את הבני אדם שהם יהפכו להיות טיפוסים אהובים, טיפוסים שמחים, טיפוסים שבונים, טיפוסים שיוצרים, טיפוסים שמסתדרים ומצליחים בחיים. וכל ההצלחה שלהם נזקפת לזכות שלנו, למילה שלנו, להבטה שלנו, וזה דבר שהוא שווה יותר מהכל. שהקדוש ברוך הוא יעזור שאנחנו נצליח להפנים את המסר הזה אפילו באחוז אחד, אפילו לאדם אחד, ואז כל הסביבה כולה משתנית. כל אחד על אדם אחד, פעם אחת, משנה את המהות הארצית, העולמית, מהמקום שבה אנחנו נמצאים.